הלו ארטיק, אני הולך, אני הולך להחמיא לכם זוג צעיר. הוא מדבר עלינו? אני הולך להחמיא לכם על הרב פעמים. אני הולך לומר לכם שפו שלקחתם אותם איתכם בחזרה הביתה. מה אתה עושה פה? אני הולך בחזרה לחוף נקי, בזכותכם. הולכים לים? קחו איתכם כלים רב פעמיים. חוזרים מהים? קחו אותם בחזרה וודאו שהשארתם את החוף נקי. כי נקי זה בטבע שלנו.